שוב שלום חברים, עוד צעצוע דובר ברוסית לכל אלה שביקשו דברים חדשים ויפים. בפרח את הפגרימושקה לתינוקות שרק נולדו, חצי שנה, שנה. לוחצים פה בלב לחיצה ארוכה, זה מתחיל לשיר שירים ברוסית. все наши детские песни, ностальгия, лихица. 12 песенок, 10 сказок. Лихица ארוכה, мы переходим на сказки, מצב של сказки. Каша из топора. Лиса и тетерев. Сказка. תזמינו חברים, משלוחים עד בית הלקוח, איקס עיגול.